נכון, אני זוכר גם. מאוד מאוד שמח לחזור לכאן, הייתי כאן בדיוק לפני שנה. אז זה היה באיזשהו אולם ממול, אני זוכר שחצינו את הכביש. וגם אז זה היה באמת בקומה נמוכה, אני רואה שמקיימים כאן את הציווי ממעמק עם כרסיך השם, כמו הקפיטל שמוסיפים כל יום בימים האלו. ועוד נשאר טעם טוב מהפגישה ההיא, ואני מקווה שגם אצלכם נשאר טעם טוב, אני זוכר עוד חלק מהבחורים. ונשתדל היום לדבר על נקודה אחת הכי אישית, הכי עמוקה, הכי נוגעת בין האדם לעצמו, בין האדם לקדוש ברוך הוא. על התחום הזה שבו אנחנו לא משתפים אף אחד, בקושי את עצמנו ובקושי את הקדוש ברוך הוא. לכל אחד יש סודות שהוא לא מדבר עליהם עם אף אחד בעולם. אתם יודעים שיש כמה דרגות בסוד. יש סוד שאדם מדבר רק עם החבר הכי טוב. יש לבחור, יש חבר טוב, מדבר עליו עם הסוד הזה, משתף אותו, יש לי בעיה כזו, בעיה אחרת, לא הולך לי כאן, לא הולך לי שם. יש סוד לפעמים שאדם מדבר, כמו אדם נשוי, מדבר עם האישה, עם הבעל, לפעמים ילד מדבר עם ההורים, רק עם מישהו באמת חלק מהגוף שלו, שהוא קרוב אליו כמו אל עצמו. אבל יש סוד אמיתי שאדם לא מדבר אפילו עם עצמו. אנחנו כל כך פוחדים להודות בזה, כל כך פוחדים להסתכל לזה בעיניים, כל כך פוחדים להכיר בזה, שאנחנו פשוט מחביאים באיזה מגירה, וחוץ מהשמע ישראל של נעילה, מהווידוי האחרון בסוף היום הגדול והקדוש, לא מסתכלים על זה, לא מדברים על זה. והשאלה האמיתית, הכי אמיתית, שיהודי שואל ביום כיפור, זה איך אני משתחרר מהעבר שלי. איך אני משתחרר מסודות, מעניינים כואבים, שנצרבו בי, וחוזרים אליי, ושוב חוזרים אליי, ולא נותנים לי מנוחה. לא להתפלל, ולא ללמוד, ולא לקרוא קריאת שמע שעל המיטה, ולא לקרוא קריאת שמע של שחריס. ברגע שבחור מנסה להתחיל להתרכז, פתאום באה אליו מחשבה. זה לא בעיה רק שלנו. הגמרא מספרת על מתיו בן חורש, מתיה בן חרש, האחד התנאים הגדולים בבבל. הגמרא מספרת שפעם הוא מנסה להתרכז בלימוד, ובאה לו פתאום איזושהי דמות של אישה מול העיניים, ולאן שהוא מסובב את הראש, הדמות הזו הולך ביחד איתו. והוא הזדעק, ריבונו של עולם, אני רוצה ללמוד, אני רוצה להתרכז, אני רוצה להתקדש. והוא כל כך צעק, שהוא ביקש לסמל לעצמו את העיניים, להתעבר, כדי להשתחרר מהתמונה הזו. וככה זה לכל אחד מאיתנו. אם זה קרה למתיו בן חורש, לתנא, לאיש אלוקים, זה בטח קורה לכל אחד מאיתנו. לכל אחד יש מראות, יש זיכרונות, יש זדונות ושגגות שהוא מנסה להשתחרר מהם. להגיד זה היה בתשפ"ג, זה לא שייך לתשפ"ד. ואי אפשר. והשאלה הגדולה של התשובה היא איזה תשובה? מי תשובה? מה תשובה? מי חוזר בתשובה? זאת שנה חדשה עם אדם ישן. שנה חדשה עם אותם טראומות, עם אותם זיכרונות, עם אותם כתמים, עם אותם כשלים, עם אותם חוסר הצלחות. אז מה ההתחדשות? מה הועיל לתשפ"ד אם נשארנו אותו דבר כמו בתשפ"ג? אז מה עושה אדם כמו שאמרנו? איך משתחררים מכל אותם דברים שכובלים ואוסרים אותנו? בחורים יקרים, אגב אני נזכר, קראתי פעם משל מאוד יפה, אני לא יודע מה המקור שלו. אומרים היה פעם בעיירה, טוב לא פה ברוך השם, אתם כולכם מושלמים, בראשון, מאיפה שאני באתי. בראשון יש יהודי שחצן, מכירים שחצן? לא מכירים. אולי פעם קראתם על זה? שחצן זה אדם שלכל אחד יש לו מה להגיד. כל אחד שעובר לפניו הוא זורק עליו איזה משפט. יוצא ראובן, מה עם הבן שלך? נו, חזר לישיבה. יוצא שמעון, מה עם הבת שלך? שמעתי שהשלום בית לא משהו, מה נשמע שם? יוצא לוי,
תגיד לי איך הביזנס שלך, אני שומע שאתה סוגר את העסק. לכל אחד יש לו מה להגיד. היהודי הזה כל שבוע, כל שבת יוצא אדם אחד בוכה מבית הכנסת בגללו. מגיע 10 ימי תשובה, מגיע יום כיפור. היהודי הזה, יש לו מטען על הגב, הוא חושב כמה אנשים בכו השנה בגללו. איך הוא יעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, סלח לנו, מחל לנו, מה הוא עושה צחוק? כל כך הרבה אנשים כועסים, פגועים. אז הוא הולך לרב ושואל את הרב, רבי, מה אני אעשה? מה אני אעשה? איך אני אחזור בתשובה? שואל אותו הרב, תגיד לי, בכמה יהודים פגעת השנה? עושה חשבון, 50 שבתות, 50 איש. אומר לו הרב, תשמע, בחוץ יש אתר בנייה, כמו שיש לכם פה למעלה עם הטרקטור. יש שם איזה קרש. תיקח את הקרש הזה, תדפוק בו 50 מסמרים. אחר כך תרים טלפון לכל יהודי שהכאבת לו השנה, שפצעת אותו השנה, ותבקש ממנו סליחה. אם הוא יסלח לך, תוציא כמסמר אחד מהקרש. אם הצלחת להוציא את כל המסמרים, תחזור אליי. היהודי מתחיל להרים טלפונים לראובן, לשמעון, ללוי, לכולם. תרחמו עליי, הפה שלי זה האויב שלי, אני לא שם לב מה אני מדבר. תעשו לי טובה, תמחלו לי, תסלחו לי. הקדוש ברוך הוא יסלח לכם בחזרה. נו, יהודי, ערב יום כיפור, הלב פתוח, שומעים בקשה כזו, כולם מסכימים, סלחו לו. סוף היום הוא בא לרב, הוא מראה, רבי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. השקיפה ממעון קודשך וברך את עמך ישראל. ברוך השם, כל הקרשים בחוץ, כל המסמרים בחוץ. הרב מראה לו את הקרש, תסתכל. את המסמרים הוצאת, החורים נשארו. את המסמרים הוצאת, אבל החור, הכתם, הפצע נשאר. וזאת הבעיה של כל יהודי. יהודי רוצה להתחיל שנה חדשה, אבל הפצעים קיימים, והזיכרונות קיימים. והמחשבה היצררה מחזיר אותנו דווקא לשם. מה עושים עם זה? מה עושים עם טעויות? היה פעם פרסומת כזו, שלא נדע, לא נגיד את הנושא, אבל היה פעם פרסומת לאיזשהו עניין, רצית לדפוק את הראש, דפקת את החיים. לפעמים אנחנו עושים טעות כזו, שבסך הכל רצינו לדפוק את הראש. רצינו לחוות איזו חוויה. והחיים נדפקו, וזה לא עוזב אותנו. מה עושים עם זה? איך מתחדשים? זאת שאלה עצומה. זאת השאלה הכי מהותית בענייני תשובה. תשובה אמיתית זה לא להשיג מחילה וסליחה, הקדוש ברוך הוא טוב, הוא מוחל וסולח. להשיג כפרה. יום הכיפורים, מה זה כפרה? כפרה אומר רש"י, כל כפור אלו שנו קינוח. איך אני מנקה את הנפש? מחילה וסליחה, הקדוש ברוך הוא מוחל, הוא טוב. אבל מה יהיה עליי? מה יהיה על הלכלוך? מה יהיה על הכתם? מה יהיה על הפצע? זה הבעיה, יום הכיפורים, זה השאלה הגדולה. איך משיגים כפורת? איך מתחילים שנה אחרת באמת? בחורים יקרים ואהובים, זאת הצעקה של יהודי בתפילה הגדולה ביותר. תגידו לי, מה התפילה הכי חשובה בשנה? טוב, אני לא יודע מה התפילה חשובה. מה התפילה הכי פופולרית שמביאה הכי הרבה יהודים במהלך השנה? כל נדרי. אבל אולי מישהו יכול להסביר לי איך זה הצליח לכל נדרי? איך זה הצליח לכל נדרי? מה זה כל נדרי? מה מבקשים בכל נדרי? מה מבקשים בכל נדרי? איך? תגיד יותר בכל? זה לפני, זה אנו מתירים מתפעלים מעבריונים, אבל אני שואל כל נדרי. התרת נדרים, מה זאת אומרת? הבטחנו הבטחות, נדרנו נדרים, התחייבנו, שכחנו מזה באותו הרגע, שלא יעמוד לנו בשעת הדין. תגידו לי, מה מרגש בזה? צריך לומר את זה בשמחה גדולה. כל נדרי זה בדיוק כמו מחירת חמץ. הלכתם פעם עם אבא לחתום על מחירת חמץ אצל הרב? שמעתם פעם על קוסוביצקי שילחין נוסח על מחירת חמץ? כל נדרי זה כמו היתר עסקה שחותמים בבנק, פרוסבול שחתמנו בשמיטה. יש ליהודים כל מיני שטרות משפטיים שצריכים לחתום עליהם מכל מיני סיבות. שמעתם פעם על פייטן שיעמוד וינגן את זה עד שעין לא תישאר יבשה? מה זה כל נדרי? לכל נדרי יש הרבה מזל. אתם יודעים מה המזל של כל נדרי? שזה בארמית. אף אחד לא יודע מה כתוב שם. אז חושבים שמי יודע, מסתם הם מבקשים עשירות גדולה. כל נדרי זה תפילה יהודית, מה שהבטחתי אני לא מתכוון לקיים. בסדר. זה לא עניין כזה מרגש, זה עניין כזה מעורר, זה לא... אצל הספרדים מתחילים את היום לך כעילית תשוקתי, זה זמר, זה פיוט, זה פותח את הלב. אבל מה זה כל נדרי? כדי לסבר את האוזן שנבין את הצעקה, לא נבין מהי הצעקה, קודם כל שנבין איפה זה תופס את היהודי. קראתי לפני כמה שנים סיפור מופלא, אי
אפשר להבין מה מרגיש יהודי בכל נדרי, אף אחד לא מבין. יש יהודי בחיפה, קוראים לו משה ארלנגר. משה ארלנגר הוא איש עסקים, ענק, מיליונר, מיליארדר, מסתובב בכל העולם, הולך וחוזר, הוא נמצא בארץ שהוא צריך להחליף טיסה. שהוא צריך לעבור דרך נתב"ג להחליף טיסה, הוא עובר בארץ. יום אחד בשנה הוא בבית. 26 שעות בשנה הוא תמיד בחיפה. אין עסקים, אין מחירות, אין קניות, אין פגישות, אין דילים. 26 שעות, שם הוויה. היום הגדול והקדוש לפני השם תטהרו. ביום הזה הוא בבית. לא יעזור שום דבר. לפני בערך 10 שנים. ערב יום כיפור 9 בבוקר. הוא נוחת בפרנקפורט. הוא מגיע מהמזרח. נוחת בפרנקפורט בשעה 11. הוא אמור להמריא על טיסת לופטנזה להגיע לארץ. ב3 בצהריים ננחות כאן. 3:30 תחכה לו המרצדס למטה עם הנהג. 4:30 הוא בחיפה. מקווה, סעודה מפסקת, כל נדרי. 9:30 הוא כבר בגייט, בשער עלייה למטוס, מחכה שיפתחו את הטיסה. הוא לא מעלה בדעתו לפספס עוד כמה שעות יום כיפור. 10 לא פותחים, 10:30 לא פותחים, 11 לא פותחים. ב-12 באה הדיילת, לוקחת את מערכת הקריזה הפנימית, את המיקרופון, ומודיעה שם באולם הקטן שמחכים האנשים לטוס לישראל, שהטיסה לא תצא. היא תצא בעוד יומיים בשעה הזו למחרת יום כיפור, בי"א תשרי, ביום השם. למה? המטוס איחר להגיע, לא הספיקו להכין אותו, ובארץ ב4 בצהריים סוגרים את המרחב האווירי. ברוך השם, ארץ ישראל ראויה לשמה 24 שעות, 26 שעות, מדינה יהודית. אין המראות, אין נחיתות, אין רדיו, אין טלוויזיה. שבת שבתון נלחם. שבתון מוחלט יום כיפור. מי שמכיר, מי שבא כמוני מעיר מעורבת כמו ראשון לציון, בליל יום כיפור הולכים על הכביש. אין מכוניות, אין אוטובוסים, אין שום דבר, אין רכבת קלה. הולכים על הכביש, כל העיר הולכת על הכביש. לילה אחד בשנה, יהודים בני מלאכים, יחידה שבנפש מתעוררת. אומרים להם, הטיסה איחרה, היא כבר לא תספיק לנחות בנתב"ג ולכן היא לא תצא. היא תצא בעוד יומיים למחרת יום כיפור. הוא שומע את זה, הוא מתחלחל. הוא מרגיש כאילו הקדוש ברוך הוא נתן לו סתירה. ביום כיפור אתה לא תהיה בבית כנסת. אין לו חולצה לבנה. אין לו מחזור תפילה. מי מדבר על אוכל לסעודה מפסקת ולמוצאי הצום? 48 שעות, מה הוא יאכל בפרנקפורט? הוא בן לניצולי שואה, הוא בחיים לא ישן על אדמת גרמניה. הוא עושה שמיניות באוויר, לא להיות על אדמת הדמים הזו. פה להיות ביום כיפור. מה יש פה? בכלל יש פה מניין, יש פה בית כנסת. אין לו מושג מה לעשות עכשיו. חצי שעה הוא בוכה, עושה תשובה, אחרי חצי שעה צריך להתחיל לחשוב מה לעשות. ירד למטה, קנה חולצה לבנה, כמה מלפונים, כמה עגבניות, שיהיה מה לאכול סעודה מפסקת. בדק בגוגל, יש פה בית כנסת גדול, בסדר. שקיעת החמה, הוא הולך למצוא את בית הכנסת, לפי הכתובות שנתנו לו. נדהם. בית כנסת כזה אין גם בארץ. בית הכנסת הגדול בפרנקפורט 2,000 מקומות. אחד מבתי הכנסת הגדולים באירופה. אין כיסא פנוי. בשנים האחרונות, יש עשרות השנים האחרונות, בגרמניה יש את היהודים יוצאי חבר המדינות, יוצאי ברית המועצות, אין כיסא אחד פנוי המעברים אליהם. הוא אומר, בית כנסת כזה עומדת מקהלה, עומד מנצח, אולי גם יהיה בעל תפילתו. עולה חזה נמוך, רב צודי גרינוולד, מכירים? רב צודי גרינוולד בעל תפילה מצוין. עולה על הבימה, ומתחיל מעריף. אור זרוע לצדיק ולישר, על דעת המקום ועל דעת הקהל, כל נדרי פעם ראשונה. משה ארלנגר מרגיש שהנשימה שלו נעתקת. הוא מרגיש שתפילה כזו, צודי גרינוולד לא שר, ולא חיזן, ולא פילל. הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא פשוט קרא בשקט את כל נדרי. וזה היה יהודי שדיבר עם הקדוש ברוך הוא. משה ארלנגר הרגיש שהנשימה שלו פורחת. הוא לא שמע תפילה כזו. אבא שלו היה בעל תפילה, הוא בחור ישיבה, הוא נולד בבית כנסת. חיפה עיר חשובה לאלוקים. לא מכיר. דבר כזה הוא לא שמע. בסיום הכל נדרי השלישי יש חצי דקה שמחזירים את הספר לארון. הוא רץ לבימה, ניגש לצודי גרינוולד ושואל אותו, מאיפה הכל נדרי שלך?
צדיק גרינוולד מחייך, אומר לו נדבר אחרי התפילה, תלכי לציבור, נדבר אחרי התפילה. הסתיימה התפילה, ליל יום כיפר, אף אחד לא ממהר לשום מקום. יהודים כשרים נשארים בבית כנסת. אבא שלי היה נשאר כל הלילה, לא היה חוזר הביתה בכלל ביום כיפור. ישן על ספסל. יהודים כשרים, אין סעודה בבית, אין לאן למהר. יושבים. צדיק גרינוולד מספר לו סיפור. סיפור של יום כיפור. הוא אומר לו, תשמע, לפני 3 שנים, אני מסיים פה את תפילת יום הכיפורים. אתם יודעים מה זה חזן במוצאי יום כיפור? אני חזן, לא ל2,000 איש, ל200 איש. אתם יודעים מה זה חזן במוצאי יום כיפור? זה מכונית בלי מנוע. זה גוף בלי נשימה. אדם שצריך להתפלל ל2,000 איש, כמובן בלי מיקרופון, בלי שום מערכת הגברה. להתפלל 3 תפילות, מה יריב מוסף נעילה? הוא אומר, אני מסיים את התפילה עם רגליים רועדות, עם בטן מקרקרת, שפתיים חברות. החלום היחיד שלי, ללכת למלון, הבדלה, פרוסת אבטיח. אבל ברוך השם 2,000 יהודים, זה אומר 2,000 חוות דעת. לכל אחד יש מה להגיד. זה אומר ששנה שעברה הייתה יותר טוב. הוא אומר שלפני 2 היית יותר טוב. הוא אומר שהחזן הקודם ניגן ונתן את היקף יותר טוב. לכל אחד, ברוך השם. חצי שעה עוברים אנשים, יישר כוח, זה נגמר הסיוט. הוא אומר, אני יוצא מבית הכנסת עם הגבאי, הוא מכבה את האורות הגדולים, נועל את השערים, ואני הולך למלון. אני מתרחק 50 מטר. מתקרב מולי יהודי. יהודי של יום כיפור. אדם גבוה. שיער כסוף גולש על הכתפיים. כיפה לבנה מגוהצת בראש הקרקפת, כיפה כזו שמונחת כל השנה על המדף של יום כיפור. ובערב יום כיפור לובשים אותה, מגעצים אותה. מחזור תפילה תחת בית שחיות, ומתקרב לבית הכנסת. פתאום הוא קולט שמשהו לא תקין. הוא מסתכל על ההיכל, הוא רואה שהאורות קבועים. הוא שואל אותי, ואין דמלן כל נדרי? מתי מתפללים כל נדרי? אני אומר לו, כל נדרי התפללו אתמול. עכשיו הולכים לעשות הבדלה. הוא אומר לי, מה אתמול? כל נדרי, יום כיפר. מתי מתחיל יום כיפר? אני אומר לו, יום כיפר נגמר, עכשיו הולכים לבנות את הסוכה. הוא מסתכל ככה. הוא אומר לי, לא, זה לא יכול להיות. אבא לפני שנפטר, ביקש ממני רק בקשה אחת. אל תפספס כל נדרי. כל זמן שאתה הולך לבית הכנסת בכל נדרי אתה יהודי. פספסתי, איך אני אתחיל שנה? הוא עומד ובוכה, אומר צדיק גרינוולד, מה אני עושה עכשיו? הרגליים שקודם רעדו עוד מעט נופלות. מה אני עושה איתו? אבל עומד יהודי מבוגר מבולבל, אתה לא תעזוב אותו ותגיד לו, גמר חתימה טובה. הגות קביטלי. עושה צדיק גרינוולד מעשה שלמעלה מאנושי, למעלה מדרך הטבע. רק במוצאי יום כיפור, מאירה אצל יהודי היחידה שבנפש. צדיק גרינוולד נותן לו יד ואומר לו, לא קרה שום דבר, אני החזן. נתפלל שוב כל נדרי. מצאו איזה דלת צדדית פתוחה, הדלת של בעלי התשובה, הדלת שתמיד פתוחה. נכנסו דרכה, לא הדליקו כמובן את הפרוז'קטורים הגדולים. ניגשו לעמוד התפילה, צדיק גרינוולד הרים את המתג עם 5 נרות על עמוד התפילה. התעטף בטלית, לבש את המצנפת של החזן, והתחיל שוב. אור זרו על הצדיק ולישרי לב שמחו, על דת 3 פעמים. אומר צדיק גרינוולד לאותו משה ארלינגר, לאותו איש עסקים, תאמין לי, זאת הייתה הפעם הראשונה בחיים שהתפללתי. אני חזן מגיל 13, אבל זאת הייתה הפעם היחידה שדיברתי עם הקדוש ברוך הוא. לא הייתה מקהלה, לא היו חזנים, לא היה מנצח, לא היו 2,000 איש, לא היו טונים ודציבלים עמדתי, אני עם אבא שלי והוא עם אבא שלו. ומאז 3 שנים, אומר צדיק גרינוולד, גם כשיש 2,000 איש, אני עוצם את העיניים, מנסה לשחזר את אותו חסד, את אותו רגע של אמת שאני עומד ונותן ליהודי את ההרגשה שהקדוש ברוך הוא מקשיב לו. ומנסה שוב לשחזר את הרגע הזה. וזה מה שהרגשת. זה סיפור יפה, אבל אני שואל אתכם איך הוא נדבק בכלל. למעלה, תורס נדורים, תגידו לי באמת, נו. התורס נדורים, בסדר, היו נדרים, התרנו אותם, יפה מאוד. מה הסיפור? אם הנשמה זועקת, זאת אומרת שהנשמה מרגישה משהו. 2 שורות מליקוטי תורה פרשת מטות. לאדמו"ר הזקן בעל התניא, במאמרים שלו על פרשת מטות, יש 2 שורות, בחורים יקרים, שנכתבו בשבילנו. אני לא מכיר אתכם, אני מכיר את עצמי, בשבילי הם נכתבו.
אומר בעל התניא, אני אגיד את זה במילים שלי. הבעיה האמיתית עם עבירה, עם חטא, עם כשל, עם עוון, זה לא מה שעשינו, אלא מה שהעבירה עשתה לנו. אנחנו אחרי עבירה לא אותם אנשים שהיינו. טעמנו טעם, ערכנו ריח, הרגשנו מגע. זה נכנס לנו, וזה רודף אותנו ביום ובלילה. אומר בעל התניא בפרק ז', למה עבירה נקראת איסור? עבירה, חטא, פשע, עוון, למה איסור? כי עבירה אוסרת את האדם, היא כובלת אותו אליה. לאן שתלך היא כבר החברה הכי טובה שלך. היא הולכת איתך לכל מקום ביום ובלילה. ואז מגיע יהודי ליום כיפור, ורוצה להשתחרר, אבל הוא לא יכול להשתחרר. כי הוא לא יכול להשאיר את הזיכרונות שלו מאחור. הוא לא יכול להשאיר את החוויות שלו, את הטראומות, את הכאבים, את הפצעים. הוא לא יכול להשאיר מאחור. וזאת הזעקה של יהודי בכל מדרי. ריבונו של עולם, תעזור לי לשכוח. יש כל כך הרבה מצוות על זכירה, אבל יש גם מצווה אחת על שכחה. גם שכחה זה מצווה דאורייתא. עומד יהודי ביום כיפור ומתחנן, ריבונו של עולם, כל נדרי ואסרי, כל מה שאוסר אותי, כל מה שכובל אותי, כל מה שמגביל אותי, כל ההתחייבויות שהתחייבתי. כמה התחייבויות התחייבתם? אני לא יכול בזה, ואני לא יכול בזה, ואני לא מצליח בזה, ואני לא טוב בזה, ואני לא מתאים לי בזה. בחור בן 18 כבר מלא ב-613 התחייבויות. כל כך הרבה הגבלות שלא נותנים לנסות. עומד יהודי ביום כיפור וצועק לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי להשאיר את כל השטויות האלה בשנה שעברה. כל נדרי ואסרי יהון בטלין ומבוטלין. כל מה שמגביל אותי, כל מה שעוצר אותי, כל מה שלא נותן לי לצמוח, כל מה שלא נותן לי להתפלל, ללמוד בלב שלם, תשאיר את זה בשנה הקודמת. שאני אוכל להגיד לעצמי, כשבא יצר אור שוב, אני אוכל להגיד לו, די, זה שייך לתשפ"ג, אני כבר תשפ"ד, אני יהודי חדש, אני לא יהודי של השנה הקודמת. ביקשנו שתחדש עלינו שנה טובה ומסוכו, זה לא אותו יהודי. בשנה שעברה היו השטויות, עכשיו אני אדם חדש, אני יכול להיות אחר. כל נדרי זאת הזעקה הכי חשובה, שנדע להפריד בינינו ובין השטויות שלנו. שנדע להפריד בינינו ובין הזיכרונות, בין החוויות, שנוכל להגיד, זה נכון, אבל זה היה אז. עכשיו אני נאיית, זה נאיור. אני יהודי חדש, זאת שנה חדשה, אני אדם אחר כבר. למה הדבר דומה? קראתי פעם סיפור מאוד מאוד מרגש. אם יש פה יהודים, אם יש פה בחורים שהכירו סבים ניצולי שואה, סבים עם טראומות, סבים שסחבו את המלחמה שאף פעם לא נגמרה, אנחנו עכשיו 50 שנה למלחמת יום כיפור, אנשים עוברים חוויות קשות בחיים וזה אף פעם לא עוזב אותם, צועקים בימים, צועקים בלילות. אני פעם קראתי סיפור כל כך מרגש ויפה על העניין הזה. היה יהודי חשוב, יהודי חסיד ממשפחת ויז'ניץ, שקראו לו אלי ויזל. שמעתם פעם את השם הזה? פרופסור אלי ויזל. אלי ויזל היה סופר שכתב את הספרים הכי יפים על הסיפורים החסידיים. הוא היה אדם שבור ורצוץ. בגיל 15 בסיגט ברומניה לקחו את המשפחה לאושוויץ, ירו, שלחו לתאי הגזים את אמא ואת הבנות, והוא ואבא נשלחו לעבוד, והוא ראה מול העיניים את אבא שהתחיל, נכנס למחנה 80 קילו, מת בסוף המלחמה 35 קילו. הוא היה צריך להתלבט אם לאכול בעצמו או לשמור את הפרוסת לחם לאבא. הוא סבל את אימי השואה על כל זוועותיה, והוא יצא מאושוויץ ואף פעם אושוויץ לא יצא ממנו. ועד סוף ימיו הוא כתב וכתב וכתב על המלחמה. פעם קראתי איתו סיפור כל כך יפה ומרגש, שנכנס ללב, שגם היצר אור וגם הנפש הבהמית מבינה אותו. הוא כבר נהיה אדם גדול, 30 שנה אחרי המלחמה, הוא נהיה פרופסור אלי ויזל, חתם כל התארים. והוא מוזמן לרומניה, ממשלת רומניה מזמינה אותו שוב, הפעם כאדם גדול. והוא היה שם בבוקרשט ודיבר בפרלמנט, לא יודע איפה. ואז פתאום הוא נזכר בסיגט. את סיגט הוא קבר בזיכרון. לא לחשוב על אבא, לא לחשוב על אמא, לא לחשוב על העבר, לא לחשוב על הבית שגדלתי בו, את זה הוא קבר בזיכרון. ופתאום הוא נזכר בסיגט.
והוא מחליט אם אני כבר ברומניה, אני אלך לראות את הבית. הבית שבו גדלתי עד גיל 15, זה הרבה שנים. לך לראות את הבית. וכשהוא עומד מול הבית שלו, שכבר שואלים ילכו בו, הגויים השתלטו עליו, פתאום נזכר בזיכרון, שהוא קבר כל כך עמוק, שהוא בכלל שכח שהדברים היו. רגע לפני האקציה, רגע לפני שבאו לקחת אותה מהבית, אבא שהיה קצת צויחר, היה מנהל חנות, חנווני, אבל קצת אדם שחושב קדימה. אבא אסף את כל החפצי ערך שהיו בבית, נכנס מה כבר היה למשפחה יהודית ממוצעת, אבל הפמוטות של שבת, של הדלקת נרות, אולי כמה כלי פסח, תכשיטים של אמא. אסף את כל חפצי הערך האלו, הכניס בקופסה, חפר בור בחצר וטמן אותם. אולי נחזור, לא תיאר לעצמו לאן הם הולכים. אלי אומר, גם לאלי הקטן בן 15 היה חפץ בעל ערך אחד. היה לו שעון זהב שהוא קיבל לבר מצווה מסבא. וכשהוא ראה את אבא טומן את התכשיטים, אז גם הוא עשה את זה, הוא לקח קופסה וחפר בור באדמה וטמן שם את השעון. עכשיו כשהוא מול הבית הוא פתאום נזכר בזה והוא אומר, וואו, השעון, הבר מצווה שלי. היום שהייתי בוגר, היום שכולם הסתכלו סביבי. זה רגע. בא איתו חבר והם סיכמו שבאמצע הלילה הם יחזרו והם ינסו ככה לאתר את המקום ולהוציא את השעון מהאדמה. חזרו באמצע הלילה, חפרו את הבור, זה עוד נמצא שם. הוציאו את הקופסה, הוא עונד את השעון אחרי, מי יודע, 30-40 שנה. והוא שוב מרגיש את כל החוויה ההיא, ואת כל העבר ההיא, ואת כל העיירה, ואת כל החיים שנגמרו באושוויץ. והכל מציף אותו. ואז הוא פתאום מסתובב, וחוזר חזרה, מחזיר את השעון לאדמה, ומשאיר את כל הזיכרונות מאחוריו. לפעמים צריך גם לשכוח. לפעמים צריכים גם להגיד, זה היה, עכשיו אני נעיד, עכשיו אני אדם חדש, עכשיו אני מתקדם קדימה, אני צומח, אני עצמי, צלם אלוקי. אני עצמי חלק אלוקה ממעל ממש, בי אף אחד לא יכול לגעת. זאת התפילה של יהודי בכל נדרי. ריבונו של עולם תשחרר אותי. תן לי להיות באמת מסוגל, חופשי, מסוגל להתפלל, מסוגל ללמוד, מסוגל להתחיל מההתחלה, כקוטן שנולד. כאילו שום דבר לא מאחורי. זאת התפילה. אבל איך עושים את זה? הרי יעקב אבינו מלמד אותנו שתפילה לא מספיקה. תפילה עושה מחצה, אבל אחרי התפילה צריך השתדלות, צריך דורון, צריך מלחמה. אז מה עושים בפועל? אז בחורים יקרים, אני נזכר שהייתי בגילכם, סיפרתי על זה גם בשנה שעברה. אני רוצה ללמד אתכם, לשתף אתכם, מי אני שלמד אתכם, לשתף אתכם, בטיפ אחד, בעצה אחת, שאולי יהיה פה בחור אחד שהיא תהיה משנת חיים בשבילו. אותי העצה הזאת הצילה, אבל לא הצילה, מצילה. זאת עצה שאני משתמש בה ומפעיל אותה כל יום ויום, יומם ולילה. כשהייתי אולי קצת יותר מבוגר מכם, בין כמה בחור הכי מבוגר פה? 18, יותר מבוגר. כשהייתי בחור בן 20, הייתי באמריקה, למדתי כמה שנים ב-770, בבית מדרש של הרב, והייתה לי תקופה לא טובה. המון ספקות, המון מחשבות מבלבלות, מי אני, מה אני, כן אוהבים אותי, לא אוהבים אותי. והתפתח אצלי מצב נפשי לא חיובי. ופגשתי אז יהודי חרדי שהיה ביסל רבלה כזה קצת, והוא הציל לי את החיים. ואני רוצה לשתף אתכם בעצה שהוא לימד אותי, שזאת עצה שאני מיישם אותה עד הרגע הזה. הוא אמר לי, תשמע, אתה יכול ללכת לטיפול, שיתחילו לחפור מה היה ומי היה, זה ייקח שנים, או שזה יעזור, הרבה סיכויים שזה לא יעזור. אמר לי, אבל יש דרך יותר טובה. אתה יכול לסגור את השער בפני כל הבלבולים האלה. אתה יכול להחליט שזה לא אתה, ואתה לא עוסק בזה. שהיצרור ייקבר עם השטויות שלו, אני לא עוסק בזה. את האיסורים האלה, אני פותח את האיסורים, פותח את הכבלים, מתפלל עליהם בכל נדרי, ואחר כך משאיר אותם מאחורי. אני מחליט שזה לא אני, ואני לא מתעסק עם זה, זה יצרור, אני לא רוצה לחזור לזה. זה האלף של אלול. מה הפסוק שמתחיל את אלול? מעניין, זה מאוד יפה, מאוד מעניין. אלול מתחיל באלף. החודש האחרון של השנה מתחיל באלף. תשרי, החודש הראשון של השנה, איך מתחיל?
בטוב. איפכם מסתבר, לא? תשרי היה אמור להתחיל באלף, איך לקרוא לו? אולי אשרי, זה היה יפה. אלול, היה צריך להתחיל בתף. מה הולך פה? אולי הפשט הוא, שבתשרי יהודי צריך לחשוב על הסוף, על סוף השנה. על מה אני אבכה עוד שנה? וכבר עכשיו לטפל בזה, שלא תבכה. מה יהיה חשוב לי עוד שנה? על מה אני אתחרט עוד שנה? וכבר עכשיו לתקן את זה, שלא תבכה. ובאלול הוא צריך לדעת שעכשיו מתחילים מההתחלה. לא משנה מה היה, עכשיו מתחילים מההתחלה. על כל פנים, מה האלף של אלול? מה האלף שמתחיל את אלול? יש פסוק שאיתו תמיד יתחיל אלול. בין השנה שהייתה שנה פשוטה, ובין בשנה הבאה שתהיה שנה מעוברת, האלף של אלול הוא תמיד אותו פסוק. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה זה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך? זה פסוק מאוד תמוה. שופטים ושוטרים תיתן לך, לא שניוכי. אני ממנה שופטים. הלוואי שהייתי ממנה שופטים, הייתי ממנה שופטים אחרים. כל הפוליטיקה עכשיו זה סביב זה, מי ממנה את השופטים? זה בטח לא אני. אותי עוד לא הציעו כמועמד. מה זה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך? שופט ממנה המלך, הממשלה, לא יודע מי. אני, תיתן לך. אני משאיר לקט, שיר חורפר, זה מה שאני עושה. שופטים ושוטרים, מה זה תיתן? ומה זה בכל שעריך? בכל כניסה לעיר יש שופט, יש בית משפט. בכל כניסה לעיר יש תחנה דלק ובודקה של השומר. מה פתאום בית משפט? בית משפט יש בכמה ערים ספורות בישראל, במרכזי הערים. מה זה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך? בחורים יקרים ואהובים, יש פה את העצה הכי חשובה לשקט נפשי, להתנהלות נפשית, לצמיחה בריאה. אומרת לך התורה, תנהל את התודעה שלך. שים שויפת על הראש. שים שויפת על מה שאתה חושב. למה? כי על המחשבה אתה בעל הבית. אף אחד לא יכול להגיד לך על מה לחשוב. יש איבר אחד בגוף, בראש, במוח, באישיות, שיש לנו שליטה מלאה עליו. על מה לחשוב? אני יכול להחליט כל רגע. אני לא רוצה לחשוב על זה. זה עולה לי, בסדר, זה שייך לטוב ש"ג. אלו היו כשלים של העבר, אני כבר אדם חדש. אני התחדשתי עם התפוח בשון אותו והוא מסוכו. לא נוגע אליי כל מה שהיה. זה חוזר, זה משגע, זה עולה, זה מטריף. ישפוך הוא נתן לנו בעל הבית. מלך זה ראשי תיבות, מוח, לב, כבד. שהמוח בא לפני הלב, המוח מנהל את הלב. יש לי אפשרות לעצור את זה ולהחליט, זה לא נכנס. לסגור את התודעה. היה פעם, עכשיו, אוקראינה בראש שמחתנו, נכון? לפני 300 שנה, בא יהודי למגיד ממזריץ'. המגיד, התלמיד של הבעל שם טוב, הרבה של כל גדוי לבעל האחסידס, הרבה של אדמו"ר הזקן, של רבי לוי יצחק ושל רבי אלימלך, ושל כולם, ומקרנים של כולם, של כל גדוי לבעל האחסידס, ובזור שקם כולם. בא יהודי למגיד ובוכה. רבי תעזור לי, יש לי מחשבות שמבלבלות אותי, מחשבות שמעיקות עליי. אני הולך, ולאן שאני הולך משגעות אותי מחשבות, מחזירות אותי אחורה וימינה ושמאלה, ועל הבית ועל העסק ועל פה ועל שם. תעזור לי רבי, תעזור לי, שחרר אותי מזה, אני רוצה קצת שקט, רוצה להתעסק ברוחניאס, בדברים חשובים. אומר לו המגיד, נו, מחשבות זה לא בעיה, תיסע לתלמיד שלי בז'יטומיר, עיירה אחרת באוקראינה, תיסע אליו לרבי זאב וולף בז'יטומיר, בעלור המאיר, והוא ייתן לך עצה טובה איך לסלק את כל המחשבות האלה. זה היה אמצע החורף. אתם יודעים מה זה קור של אוקראינה? אתה תספר להם מה זה קור של אוקראינה? היה פעם שהיינו באדיץ', לאומן נוסעים בראש השנה שעוד חם, לאדיץ' נוסעים בכ"ד טבת, בדצמבר לפעמים זה ינואר כבר, זה שיא החורף. היינו פעם באדיץ' ועצרנו, אתם יודעים, באוקראינה יש הרבה חצרות, עצרנו בדרך, לא זוכר מאיזה סיבה, פתחנו ברז בחצר, תרנגולים, מקומות שנשארו כמו לפני חורבן הבית, ואנחנו פותחים ברז, עד שהמים הגיעו לרצפה הם כבר קפאו. מהברז חצי מטר, מהברז עד הרצפה כבר המים קפאו, זה היה מינוס 30. נוסע יהודי בעגלה, רוכב יהודי בעגלה ממזריץ' לז'יטומיר, קר מאוד, אבל כל הדרך הוא רק חושב, אני אגיע לשמה ויקבל מרב זאב וולף עצה איך לסדר את המחשבות, לסדר את הראש, להיות אופטימי. אז היה כדאי לו. סוף סוף אחרי שבועיים של רכיבה,
7-8 בערב, הוא מגיע לז'יטומיר, שואל איפה הבית של הרב, מפנים אותו לאיזשהו בית קטן, והוא בהתרגשות מקיש בדלת. הוא שומע אנשים, הוא שומע דיבורים של משפחה, ארוחת ערב, הוא שומע את הרב בעצמו כנראה מדבר עם מישהו, ואף אחד לא פותח. הוא מקיש שוב, -30 בחוץ. שמעתם פעם בית יהודי שיקישו בדלת ולא יפתחו? איפה הכנסת אורחים? איפה מידתו של אברהם אבינו? וירא והנה איש לא איש המלאכים וירוץ. לא מבקשים מכם לרוץ, תיגשו תפתחו את הדלת. דופק, לא פותחים. הוא מרגיש שהוא קופא, עוד רגע האצבעות נושרות לו. הוא מוציא מהכיס איזה בקבוק משקה. לא גאה, מתחיל לרקוד, איכשהו להחזיק את עצמו בחיים. אבל כמה אפשר לרקוד ב-30? אחרי 5 דקות, הוא מרגיש שאוזן אחת כבר נפלה. הוא נותן שום דפיקה בכל הכוח על הדלת וצועק, יהודים תפתחו, כי אם לא תפתחו תצטרכו להזמין חבר'ה קדישה, זה יעלה לכם יותר. פתאום הוא שומע צעדים בתוך הבית. רבי זאב וולף ניגש, פותח את הדלת ואומר לו, רציתי ללמד אותך, שאנחנו בלבטים, מי ייכנס אלינו הביתה. וזו הייתה תשובה לשאלה שלו. איך מתמודדים עם מחשבות? אנחנו בלבטים, מי ייכנס אלינו הביתה. אנחנו יכולים להגיד לעצמנו בתוקף, הבלבולים האלו זה לא אני, זה תשפ"ג, אני כבר תשפ"ד, אני לא שם כבר. לא מספיק לבקש ולצעוק כל נדרי ועשרי יהון בטלים ומבוטלים, צריך לעשות. והעשייה זה להחליט שאני זה לא המחשבות שלי, ואני זה לא המקומות שיצר אור מושך אותי אליהם, אני חלק אלוקה ממעל ממש, אני בן של הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יוכל לקחת את זה ממני, אני טהור וזך כקוטן שנולד. כל הבלבולים וכל החבלים וכל הכבלים, אז נסלק אותם. ואיך נסלק אותם? נעשה איקס, נחליט שזה לא נוגע אליי וזה לא שייך אליי ובאמת נשתחרר מזה. זה לא כל כך קשה. אם מחליטים בתוקף שיש מחשבות מסוימות שהן לא טובות לי ואני מסלק אותם, אז פעם ראשונה זה קשה ופעם שנייה זה מאוד קשה ופעם שלישית פתאום שמים לב, וואו, כבר חצי יום לא חשבתי על זה, ואחר כך שמים לב, כבר יום לא חשבתי על זה וכבר יומיים לא חשבתי על זה. זה אומנות החיים. בחורים, אל תוותרו על ניהול המחשבה, על ניהול החב"ד שלכם, החוכמה בן הדעת שלכם. זה רק בידיים שלכם, וזה מה שמכריע יותר מכל איפה נהיה. רוצה להגיד משהו, אני לא יודע מה הולך איתי, משהו. אוקיי, אז אני רוצה להגיד עוד סיפור אחד, ואני מבקש מהרמי, מהמשפיעים, מהצוות, את הסיפור הזה לזכור, ולהזכיר אותו לבחורים בהתוועדויות במשך השנה, ברדן, בשמוסן במשך השנה, לזכור ולהזכיר את זה ולדבר על זה. אותי לפחות, הסיפור הזה מחיה כל פעם מחדש. הגמרא בסוכה, סוכה נ"ב, מספרת מעשה תמוה ביותר, משונה ביותר. מצד אחד זה מעשה כל כך מעורר, כי יש בו כל כך הרבה אמת. הוא מראה לנו מי היו חז"ל, שחז"ל לא היו בלופרים, לא היו שקרנים, לא יצרו כל מיני, אתם יודעים, דמיונות על צדיקים שלא קיימים. חז"ל דיברו אמת. רצו שנלמד מהם, רצו שנבין שכולנו מתמודדים עם אותם דברים, שאף בחור לא שפל ולא משוקץ ולא מנובל ולא מתואב חס ושלום. אני יודע, כל בחור, אני לא מכיר אתכם, מכיר את עצמי. כל יהודי מסתובב עם הרגשה, אם מישהו היה יודע מה יש לי בראש, אם הרם שלי היה יודע על מה אני חושב כשאני הולך לישון, אז הרי אני לבשר לכם שכולנו חושבים את אותם הדברים. והנה אני אביא לכם ראיה מהגמרא. הגמרא מספרת סיפור על אביי, סיפור מדהים מיוחד במינו. הגמרא אומרת שאביי יוצא פעם מהפונדק, הלך בדרך, נשאר בלילה לישון ועצר בפונדק. בבוקר הוא יוצא לדרך, הייתה שעת בוקר מוקדמת, עוד חצי לילה, הוא יוצא לדרך. הוא רואה לפניו שיוצאים איש ואישה. הוא מבין שהם לא נשואים, אלא הם בסך הכל איש ואישה שלא רצו לעשות את הדרך לבד, שעה כזאת חצי לילה, תלמיד חכם על יצא יחידי, אז הם סיכמו, בוא נלך ביחד את הדרך הזו. אביי רואה את זה, הוא נחרד. איש ואישה זרים שהולכים ביחד, איך תדע? אומר אביי, אני אלך אחריהם במרחק בטוח, ואם אני אראה משהו לא בסדר, אני אתן צעקה. עין רואה, הקדוש ברוך הוא פה, הקדוש ברוך הוא לא בחופש, הוא לא ישן. טוב, אביי הולך אחריהם והם הולכים מקדימה,
והגמרא מספרת שהם הגיעו לכביש הראשי, ונפרדו בנעימה, בקדושה ובטהרה. הלכו, היא הלכה ימינה והוא הלך שמאלה. אביי רואה את זה, מרגיש שהוא קיבל סתירה. אני מספר את הסיפור בפשטות, לא כמו חסיד, בפשטות, מה שכתוב. לפעמים גם מותר לספר את הפשט. אביי מרגיש כאילו הוא קיבל סתירה. הם יהודים פשוטים. הלכו בסך הכל רצו טרמפ, לא הייתה שום מחשבה רעה. אני אביי הגדול. שדבר השם הלשוני, שכל מילה שלי זה רוח הקודש. כשאני רואה איש ואישה, מיד הראש. אז מה נהיה? מה נשאר מכל התורה, מכל הלימוד, מכל הדיבור, מכל התפילה, מה נשאר בסוף? מספרת הגמרא שאביי חוזר הביתה ולא נכנס. הוא נשען האיברא דדושן, על בריח הדלת מבחוץ, ושוקע במחשבות, בחשבון נפש. פתאום כביכול, זה לא יפה שאני אומר את זה, אני רק משתמש את זה כמשל בשבילנו. פתאום כביכול הוא מגלה בעצמו. חס ושלום איזשהו כיעור כאילו, נצטער, אומר את זה עלינו, לא עליו חס ושלום. ראה הקדוש ברוך הוא את הצער של אביי, ריחם עליו, שלח את ההוסו ושלח את אליהו הנביא. ואליהו הנביא אומר לאביי, נו, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. היות שאתה יותר גדול ברוכניאס, אז גם היצר גדל מצד שני. כל בחור מכיר את זה. מגיע יום כיפר, משתדלים יותר, אז גם היצרו משתדל יותר. ככה זה בו. טוב, לא ביום כיפר, כתוב שהוא בחופש, אבל בסוכס. אחרי שכבר סיימו ראשון לחשבון עוונות. הסיפור בגמרא הוא מאוד יפה, הוא מאוד כנה, הוא אמיתי. אביי רוצה שנדע שכולם נלחמים, שאף אחד לא חי באיזה רקיע השביעי. אבל מה שמעניין בסיפור, את השאלה הזו שמעתי פעם מאדמו"ר מטולנה לפני הרבה שנים. הוא שאל שאלה נפלאה, שאלה נהדרת. למה אביי נשען על בריח הדלת? למה הוא לא נכנס הביתה? שמעתם פעם מישהו שעושה חשבון נפש בחנייה? מישהו שעושה חשבון נפש באוטובוס? כל יהודי, כל בחור עושה חשבון נפש באלול, תיירות, תפילות, צדוקה, איפה הוא נמצא? אבל חשבון נפש לא עושים למטה, בחנייה, נכנסים הביתה, נכנסים לחדר, לוקחים כוס תה, כוס קפה, וחושבים קצת על החיים. מה הפשט שאביי, הגמרא מדגישה, חשוב לה, היא לא מספרת איזה חולצה הוא לבש, איזה נעליים הוא לבש, אבל חשוב לגמרא לספר, שאביי נשען על בריח הדלת, ושם שקע בחשבון נפש שלו. למה? האדמו"ר מטולנה נתן תירוץ אחד מאוד יפה, אבל אני חושב שאולי אפשר להגיד עוד רעיון, שמאוד מאוד מתאים עם המחשבה של תניא, ובעיקר כל כך נוגע אלינו בערב יום כיפר. אביי מבין שזאת העבודה שלו, לשמור על המנעול, שלפחות זה לא ייכנס פנימה. אביי רוצה ללמד אותנו אילו החיים, כל אחד מאיתנו חצוי, הוא רוצה להיות דבר אחד והיצר אורה סוחב אותו למקום אחר, הוא רוצה להתקדם קדימה והיצר אורה מושך אותו אחורה, ומעלה בו זיכרונות ופגעים וכשלים ומחליש אותו. אז מה לעשות? זה הולך איתי לכל מקום. תישען על בריח הדלת, תסגור את המנעול, אתה בוחר אם זה ייכנס אליך. אני אסיים בשלוש מילים שצריכים לזכור אותם, לכתוב אותם בחדר בפנימיה, 3 מילים. חוק המחשבה השנייה. חוק המחשבה השנייה אומר שבמחשבה הראשונה אין לנו שליטה. העין רואה והלב בוער, ככה זה. והיצר חומד והלב בוער, ככה זה. על המחשבה השנייה יש לנו שליטה מלאה. האם להמשיך לחשוב? זה בבחירה שלנו. האם להתחיל לחשוב? זה לא בבחירה שלנו. לכן כתוב, את השיחה הזו אני חזרתי בפלפול של הבר מצווה שלי. שיחה נפלאה מהרבא, וקשרתם לאויס על יודכו. את הלב אפשר רק לקשור. אבל בראש והויו. בראש יש לנו שליטה. את הראש לא צריכים לקשור, אפשר לנהל אותו. כל הזמן. המחשבה הראשונה שעולה מהלב היא עולה, היא תמיד תעלה. אל תיקחו ללב, ככה זה מראה שהלב עובד. אבל המחשבה השנייה היא כבר בבחירה שלנו. האם להמשיך לחזור אחורה? האם להמשיך להתאפס בעבר? האם להפוך את העבר לעתיד? זה כבר לגמרי בבחירה שלנו. וזה כל נדרי. כל נדרי מזכיר לנו ששנה חדשה זה לא מילים יפות. זה לא לעלות כיתה בישיבה. זה לא להחליף יומן או להחליף מסכת. שנה חדשה פירושו להתחיל מחדש. להיטהר כמו שיוצאים מהמקווה. להיות כקוטן שנולד. וזו הבחירה שלנו, ומאיפה זה מתחיל? מהראש.
אם אנחנו נגיד, על זה אני לא חושב, על המחשבה הזו אני לא נותן רסן, לזיכרון הזה אני אומר לעצמי, בסדר, היה, גדלתי, נו אז מה? גם פעם הייתי בגן, נו אז מה? גם פעם לא ידע, הרבה דברים לא ידעתי, גם פעם הייתי אוכל, מאכילים אותי עם כפית, נו אז מה? הייתי ילד, התגברתי על זה וגמרנו. אז שנתחדש, שבאמת נאפשר לעצמנו לצמוח ולגדול, ולהשאיר את הטעויות שלנו מאחורה. שאנחנו נתחדש, הקדוש ברוך הוא יחדש אותנו ויחתום את כולנו לשנה טובה ומסוכו, לשנה מבורכת, לשנה מסובעת בכל, שנה של הצלחה בלימודים, בלימודי ניגלה, בלימוד החסידות, לימוד הפנימיות, לימוד המוסר, כל מה שאתם לומדים, שנה של הצלחה, של צמיחה, של גדילה, של התפתחות אמיתית, התפתחות רוחנית אמיתית, התפתחות האישיות, התפתחות מבנה הנפש, ושנה של גאולה, גאולה אמיתית לפרט, לכלל, בקרוב ממש.